משנים סינמים כניר גידל ישבי בכסלם ובתפתי בקלגדל הרוח נושבת קרירה נוסיפה קיסם למדורה ואז נזרועות תרגמן השתעלה כקורבן אוקיי, אז אנחנו עוזבות אותך, וכשתירגעי, אז תבואי להיות איתנו, טוב? בן. Don't throw that. How are we doing this? It's not too bad. לבנון זה גם כאילו משהו כזה. כנרת, בטוח שזה למעלה, אבל איפשהו פה. בוא נגיד שאם אנחנו היינו במבוך ובאו שואלים אותנו בישראל, אז אנחנו היינו יודעים מה המצאות הישראליות. מאיפה את יודעת? המנורה. מנורה? מה קשור מנורה? מנורת חנוכה, טוב. הנשיא הראשון, מי הוא? הנשיא הראשון? זה אולי זאת, נראה לי. איכיוב זה ציפור, ופרה זה חיה, זה הבדל. אם אין קמח, אין? אם אין קמח, אין לחם? לחם? מה זה אם אין קמח? אם אין קמח זה רק בפסח. לא בוכים על? לא בוכים על קבר. אין הנחתום? אין הנחתום פה. אין הנחות פה. You fucking dick! Oh, doesn't matter to me. This is why nobody likes you, because you keep calling. Shut the up! Don't tell me to shut the up! You fucking donkey! Be quiet! That's what is wrong with you! But you're not. Stop it! תגידי, חמודה, איך השם שלך עוד פעם? טל. טל. ככה את באה לעבוד במערכת של סייקלוס. למה? זה מרגיש לי נטע זהב. מי זאת נטע זהב? מה זה יותר? You're fired.